בגוד לא נראה לי שבנון ירד בכיסים אלו זה משהו חשוב. אמרתי לו, בוא, אני רוצה לבדוק אותו. התקרבנו אליו, סרט יד על האקדח, אמרתי לו, נוציא את היד מהכיס. לא הוצא את היד מהכיס. איפה זה קרה? היינו בערך מטר לפני המדרגה, אתה רואה את המדרגה? כן. והוא יורד. מטר לפני, והוא כבר במשקה, מול המחסום. קדם אלינו, לא הוציא את היד מהכיס. יש לנו אותי בפעם השנייה, התחיל לרוץ אלינו, נמד לכיוונו. פגע לו פה, המשיך עם... פגע לו באפות, כשהתקדמנו אליו, הוא התחיל לרוץ אלינו, קפץ עליו, נתן לו פה את קדימה, עד שהוא מתקדמים אליו עם הירי, עד שהוא נפל. ככה עושים. נוטרל אבל? נוטרל, נגמר, כמו שצריך. מי שבא לתקור, שוטרים, אזרחים, חפים מפשע, זאת המשימה, ככה אנחנו רוצים. יפה מאוד. מה שחשוב, זה פתחתם זווית ירי, ולאף אחד לא נתקע, אף אחד לא נפגע מכוחותינו, ובסופו של דבר ככה יסתיים האירוע. יפה מאוד, תגבו ממכם עדויות, יעשו ממכם את כל מה שצריך, שיהיה לכם בהצלחה, כל הכבוד. אנחנו נטפל בזירה. רון, כל דרי אפשר להם.